היקונו לסדרה הכי מקפיצה. נקפוץ לבקר. הם פותרים כל בעיה בשירים וריקודים. רקדנים, אתם מסכימים לעזור לנו? והם הולכים להקפיץ לכם את האוזניים. איזה שיתוף פעולה מצוין. ניצחנו. קופצים רוקדים עם דרור רמי. בקרוב בערוץ הכוכבים. כל הכבוד. צוות ריקוד. לוקח ריקוד. גו, גו. ערוץ הכוכבים, הבית של כוכבי הילדים.